הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. It's so wonderful to be together with friends and family receiving this amazing historic Shabbat. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. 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 Please join us. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. ידיד נפש. איי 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 דה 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 דה. ידיד נפש אבא רחמן, ידיד נפש אבא רחמן, משוכבדך הרצונך, משוכבדך לה דה דה די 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 הרצונך, לה דה דה ירוץ עבדך כמו היער, ישתחווה אל מול ידה דה די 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 עדרך. 24 לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני. נריה נריה לצור אישנו נקדמה פניו בתודה. נריה נריה לצור אישנו בזמירות נרי נריה לא לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה. Let the heavens rejoice. Bottom of page 27. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, אוי ישמחו השמיים, שמיים ותגלן, אוי ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, אוי ישמחו השמיים, שמיים ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו, ירם הים, ירם הים ומלואו. זמרו לאדוני בכינור. We are now in the middle of page 30 and you can be helped with the transliteration. זמרו לאדוני בכינור, וכל זמרה. זמרו לאדוני בכינור, וכל זמרה.
וכל זמרה זמרו לאדוני בכינור בכינור וכל זמרה זמרו לאדוני בכינור וכל זמרה. Exalt God and worship God at His holy mountain. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. איי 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 כי קדוש אדוני אלוהינו. רוממו כי קדוש אדוני אלוהינו. רוממו רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. Please rise if you are able to. ומזמור לדוד 36 אבו לאדוני בני אלים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, אבו לאדוני ביד הלכות, כל אדוני על המים, אל הכבוד ידים, אדוני על מים רב. איי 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 כל אדוני, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים וישבר, אדוני את ארזי הלבנון וירקידם כמו עגל, לבנון וסיריון כמו בן רמים. איי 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 כל אדוני סב לבוטש, כל אדוני יקיל מדבר, יקיל אדוני במדבר קדש, כל אדוני יכול אל איילות ביחסוב יערות ובחלום כולו מרכב. איי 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 אדוני למבול יש, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני יברך את עמו בשלום. לי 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 איי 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 לי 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 לי. To greet Shabbat, let us now go. Source of blessing, it has ever been so. Conceived before life on earth began, last in God's work, first in God's plan. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. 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 שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד,
לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, ומצאים מתוך אפיך רהב לשבת רווחה, רוח המון עלייך חמלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. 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 לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. יתעוררי כי באורך קומי אורי אורי אורי, שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומטה מבך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר אל תילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. שורוסייך ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהייך כמסוס קטן על קהלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי בית אדוני, תריצי על ידיש ואין פרצי ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. We turn to the entrance. עטרת בלגן בשמחה, אוי בצהלה תוך אמונה, עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. מזמור שיר ליום השבת.
אוי טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון אוי להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות עלי עשור ועלי נבל עלי היגיון בכינור מזמור שיר טוב להודות ולזמר ולזמר כי שימחתני אדוני בפועליך במעשה ידיך במעשה ידיך רנן מה גדלו מעשיך אדוני מאוד עמקו מחשבותי just a minion מזמור שיר טוב להודות ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון צדיק כתמר יפרח יפרח צדיק כתמר יפרח צדיק כתמר יפרח יפרח צדיק יפרח כארז בלבנון יזכה כארז בלבנון יזכה כארז בלבנון יזכה יזכה כארז בלבנון יזכה כארז בלבנון יזכה כארז בלבנון יזכה יזכה צדיק כתמר יפרח יפרח צדיק כתמר יפרח צדיק כתמר יפרח יפרח צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון יזכה כארז בלבנון יזכה כארז בלבנון יזכה יזכה כארז בלבנון יזכה כארז בלבנון יזכה כארז בלבנון יזכה. We'd love to invite my president Jill Katz to light the candles for us for the Baruch prayer. אוי להדליק נר של שבת. אדוני מלך? אדוני מלך יהוד לבש אדוני עוזית עזר אף תיקון תבל בל תימות אף תיקון תבל בל תימות נכון כיסך מאז בעולמתה נשאו נרות אדוני נשאו נרות כולם נשאו נרות אוקיין מקולות מים רבים אדירים משבר ים אדיר במרום אדוני אדיר במרום אדוני עדותיך נמנו מאוד לביתך נבע קודש אדוני לאורך ימים אדוני לאורך ימים מקולות מים רבים
אדירים משפט ים אדיר במרום אדוני אדיר Call to worship Baruch Hu as we become a real minion and a virtual minion, and in that blessing we bless the creator of the universe for being alive and being together. Please rise for the Baruch Hu prayer. Die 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 lie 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 la da la da lie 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 la da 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 die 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 Die, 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 da, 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 die. Die, da, die, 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 die. וברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. אוי איי. Da die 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 I die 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 da da di la da la da die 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 da die die la da la da die oh yeah yeah die die da da die da la la da die ay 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 ba da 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 ומבדיל בין יודעים ובין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועינה ay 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 da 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 ay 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 ay. With everlasting love, you people Israel, page 61. You have taught us Torah and mitzvot. You have instructed us in laws and judgment. Therefore, God, when we lie down and when we rise up, we shall speak of your commandments and rejoice in your Torah and mitzvot. Our life of the length of our days, and then we will meditate day and night. May you never take away your love from us. Praise you, God, who loves your people Israel. Ahavat Olam. משפטים אותנו לימדת, אותנו לימדת. אלוהינו בשופרנו ומנו ובמצוותיך לעולם ועד. ים חיינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, וברוך שמו עמו ישראל. שמע
ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ולכתך בדרך שוכבך וקומך קשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. שמע ישראל continue silently, pages 80 and 82. Adonai Elohim page 87. True and certain is that there is one God and there is none like our Lord. It is God who redeemed us from the might of tyrants and delivered us from slavery to freedom. מלכותך ראו בניך בוקע היה לפני משה זה לי אוי זה לי לא לעולם בעת ונאמר כי פדה אדוני את יעקב לא ממנו גל Israel. Help us, O God, to lie down in peace and awaken us to life on the morrow. Number of the page is 90. Ashkivenu Adonai Eloheinu. Shalom. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ויעמידנו מלכנו לחיים
סוכת שלומך, ותקננו בצד טובה מלפניך, ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום. מעתה ועד עולם. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים, אמן. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ירושלים ועל ירושלים ועל ירושלים, amen. 97. The people of Israel shall observe Shabbat, maintaining it through the generation as an everlasting covenant. It's a sign between me and the people of Israel for all time. In 6 days God made heaven and earth, and on the 7th day he ceased his word and rested. If you are able to, please rise for the proclamation of the Sabbath day with the word of the Holy Torah. V'shamru b'nei Israel, 96. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל הודי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. יתגדל ויתקדש ברבה. אמן. למען ימלך כנותה וימליך מלכותך. מלכותך בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בגלה בגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה יתברך. יתברך וישתבח ויתבר ויתרומם ויתנשא ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי קודשה בריחו לעם מכל ברכתה ושירתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם בעלמה ויאמרו אמן. דה דה די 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 דה דה די די אדוני דה דה די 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 שפתי תפתח ידה די דה דה די דה דה די ופי יגיד
תהילתך. לה דה די דה דה די דה דה די די אדוני. די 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 שפתיי. אוי שפתיי תפתח דה דה די דה דה די דה דה די ופי יגיד תהילתך. With our body, souls, mind to Yerushalayim. I guess it's there. Page 110 to 118. 110 to 118. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו אמן. ותאר ליבנו, אוי ליובדך, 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 ליובדך באמת. אוי ותאר ליבנו, אוי ליובדך, לעובדך, לעובדך, לעובדך באמת. אוי ותאר ליבנו, לעובדך, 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 לעובדך באמת. אוי ותאר ליבנו, לעובדך, לעובדך. אוי ליובדך, לעובדך באמת. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. יתגדל ויתקדש שם רבה, וילמד דברי חילותי וימליך מלכותי בחייכון ומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב וימרו אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולעולם ימיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה
לה לשמד הקודשה בריחו ללמד כל ברכתה ושילתה תושבחתה מלחמתה דם רב רבה וימרו אמן תתקבל שנותון ואותון דכל ישראל כתבום תשמיה וימרו אמן יש המרבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל וימרו אמן עושה שלום במרומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל ישראל וימרו אמן עושה שלום במרומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל ישראל וימרו Sanctification of time to the Kiddush cup. Please rise if you are able to. Page 142, 142, 142. ברוך אתה אדוני ברוך הוא וברוך שמו. אלוהינו מלך העולם בורא פרי הכף אמן, אמן, אמן. ברוך אתה ברוך הוא וברוך שמו. אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו בשעת קודשו ואהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחינם למקראי קודש זכר ליציאת מצרים קיוונו בחג אותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה Standing as we include one more day in the counting of the Omer. הנני מוכן ומזומן, הנני מוכן ומזומן, הנני מוכן ומזומן, לקיים מצוות עשה, עשה כמו שכתוב בתורה. הנני מוכן ומזומן, כמו שכתוב בתורה. הנני מוכן ומזומן, וספרתם לכם ממחרת השבת. הנני מוכן ומזומן, יום אביאכם את עומר התקופה. הנני מוכן. אוי שבע שבתות תמימות תהיינה עד ממחרת השבת השביעית יספרו 50 יום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר. היום 20 יום לעומר, שם 2 שבועות ו6 ימים לעומר. Today is the 20th day in the counting of the Omer, which means 2 entire weeks and an extra 6 days. You can be seated, please. Daddy Cohen, come close, please. Daddy Cohen. So Shabbat Yom HaAtzmaut. You know, over the years, I have found that the issue that puzzles non-Jews the most about Judaism
is the role that Israel plays in our minds and souls. It has no analog in the Christian world. It cannot be compared to the Catholics' feelings to the Vatican or the Lutherans to Germany. It's different from the emotional attachment of Italians, Americans to Italy, or Irish Americans to Ireland. Religious and non-religious Jews, Orthodox and liberal, rich and poor, are more united by the love for Israel than by any other single subject on the Jewish agenda. And the question is why? Because Israel symbolizes for us the idea that we are a people and not only a belief system. The blue and white flag with the Magen David on it, the Atikva, the anthem of the State of Israel, is also the anthem of the Jewish people worldwide. It's nearly impossible for non-Jews to appreciate the meaning of the scar that the Holocaust and the centuries of persecution have left on the Jewish soul. And there is still haters in US, in all over the world. But the international acceptance of Israel delivers the following message. Despite the haters and the sick minds out there, there is a place for the Jewish people in the world. This, I suspect, is why so many of us react so defensively when Israel is attacked, because we are always afraid that criticism may lead to a withdrawal of approval of Israel's right to exist at all. It's not paranoia on our part to note the disproportionate amount of energy the United Nations put into judging Israel. Why is Israel important to us as American Jews? Israel is the only place in the world where being Jewish is normal and not exceptional. I sometimes think that we love Israel for another important reason. It has changed our public image. The stereotype that many non-Jews call to mind when the word Jews is mentioned is a person who is good at studying and making money, but not at anything requiring physical courage. Israel changed that. If I were an Israeli, Rabbi Kushner says, I might prefer my country to have the world's third strongest economy rather than the third world, third best Air Force. But as an American Jew, there is something satisfying about the Jew as a fighter and not only as a professor or a clothing store merchant. The way it used to be present in movies in the 40s and the 50s and the 60s. And yet there is another reason for the major role that Israel plays in the Jewish psyche. By going back to the homeland, we identify ourselves as the descendant of the people who gave the world the Bible. It was when we lived in the land of Israel that we wrote the Psalms, that we even sang this night. I was thinking several ways of concluding my short remarks tonight. And you know, we have among us an ex-IDF soldier. I don't know if you can call it an IDF soldier ex, because you're always a soldier once you serve. But Gadi Cohen, where is Gadi? Gadi Cohen, which is one of our bar mitzvah tutor and an educator in Poznan Community School, used to serve in the IDF force, in the IDF ensemble, the orchestra ensemble, as a trumpetist. And I asked him to conclude my words with 3 of the songs that they used to play when he was a soldier in the IDF.
That's just one. Number 2 will be some fanfares from the army for an important man. And you have the president. Yeah. Prime Minister is the important personality. Okay, another one. Gadi Cohen. Yeah. Thank you. Wow, what a surprise, huh? Please rise for Aleinu לשבח. עלינו לשבח לדורון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות אדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל עמונם, ואנחנו עולים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Before we include the Monash Kaddish, we extend our love and condolences to the family of Valeria Echt. She passed away tragically. She was on a trip in Miami, originally from South America. Because of COVID, buried here in Miami, and we express our love to Mickey, to Ari, to Nikki, and to Mauricio. She will be dearly missed by family and friends. יתגדל ויתקדש שם רבה. אמן. בעלמא דיברה חילותי וימליך מלכותי בחייכון ובימיכון ובחיי דכל בית ישראל. בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך לעולם ולמי אלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. תהילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה. תמידן בעלמא ואמרו אמן. שלמה רבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ומרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו amen. Greetings from the board of directors by our own president Jill Katz and our executive vice president Michael Kotzen.
Good evening. Shabbat Shalom. Shalom. Thank yous to our rabbi, Cantor, Evelyn, Benny, Ishmael, and Ariel, and the crew. I can't believe that I've been president of Beth Torah for 9 months, and this is the first time that I have an in-person audience. Tonight, I also have, for the first time, in person with me, my Executive Vice President, Michael Kotzen. We are at our congregation meeting on May 25th. You will hear all the wonderful things that we have done, but today, my amazing Vice President, Michael Kotzen, is going to tell you about all of our wonderful upcoming events. Shabbat Shalom, and it's so great to see so many people here celebrating Shabbat with us for the first time in person in a year. I wanted to give you some announcements on some upcoming great events that Beth Torah has to offer. First, join Culture Club on Sunday, April 18th, this upcoming Sunday at 12:30 p.m. for an online screening of the timeless favorite, Fiddler on the Roof. There's no charge for Beth Torah and Sisterhood members, or ECA, USY, or Camp Simcha families, but registration is required in advance to receive a Zoom link. Our next Mifgashim gathering is with Dr. Hugo Hurwitz, who is the professor of economics and international business, discussing the latest developments in Israel and the Middle East. It's going to be Wednesday, April 28th at 6 p.m. via Zoom. This is the second time he's done such an event with us. He was fantastic the last time, and we invite you to join us for that event. Our 80th anniversary gala is on May 19th at 7 p.m. We will honor all of our past presidents at that time. And as we do every year, we will have an ad journal, which is an important aspect of that event. The deadline for submitting ads is Friday, April 30th, which is 2 weeks from tonight. But please submit your ad as soon as possible. And for all of you who love to watch our Shabbat services online each week, who love the service that our rabbi and the cantor and Evelyn and everybody here presents, even if you're not a member of our synagogue, but you're watching it from somewhere around the world, this is a great way to honor them and to recognize how they've reached out to you and enriched your Shabbat experience over the last year. You don't need to be a member to submit an ad to support Beth Torah, and we thank you for that. We're so happy to be able to observe Shabbat with everybody here in person. Thank you for coming. Thank you for social distancing and for being safe, and we can't wait to see you at the next Shabbat service. For more information about what Beth Torah has upcoming, please visit us at www.btbrc.org. Thank you. Have a wonderful evening. Thank you for being here with us, and Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. And in the name of all the professionals at Beth Torah, our thankfulness to an amazing board of directors for what they do on a daily basis, so the doors of this place are open and safe. And I cannot express enough what everybody on this bima feels tonight as when we say the word Baruch Hu et Hashem and we heard back from you. No? We did it for 60 weeks and we were alone, correct? And now we have you. You have no idea what it means for us. So thank you everybody for being here. If you follow services on Facebook the last weeks, you know that through the 80th anniversary, one of our customs is to honor a family who is more than 50 years members at Beth Torah. Today in this Shabbat, we honor the Stern family. Jerry Stern was born and raised in the Bronx. He went to the University of Miami for his undergraduate degree and then pursued his law degree at UM as well. He moved to Florida in 1951, met his first wife, settled in North Miami Beach, and joined the Jewish Center of Monticello Park in 1959 with children, Brett, Erin, and Lauren in nursery school, followed by religious school in the early years of Beth Torah congregation. Jerry joined the firm Arthur Snyder and Burton Young in the early 60s, and it became a landmark law firm in South Florida, which left its impact on the community and Beth Torah for generations to follow. All three partners were committed to Beth Torah, Rabbi Lifshitz of blessed memory, and the growth of our community during the next decades. 2 ex-wives and 4 more children, Jerry Stern, now a successful attorney, embarked on a business trip to Bogota, Colombia in 1975, which was to change his life forever. Connie Gold, an interior decorator, was coordinating PR events in Bogota for the development firm,
that Jerry had come to do legal work. It was absolutely love at first sight. The rest is history. Connie and Jerry were married in 1977. They were in love, then and always, until Jerry passed away 41 years later, on November 28, 2017. Connie accepted all of Jerry's 5 children as their own, and they had 2 children together, Brian and Jonathan, who grew up at Beth Torah with Rabbi Max and Rabbi Farber to religious school and bar mitzvah. Brian had a brain injury early in life, viral encephalitis, and then suffered again from an auto accident. He became a walking miracle, and with Rabbi Max and family guidance and encouragement received a special needs diploma. Jonathan attended Miami County Day School and graduated from Dr. Michael Kropp Senior High. He went on to University of Central Florida and received his law degree from St. Thomas University. Jonathan and Dana were married in 2010 and have 2 children, Chloe and Isla, who were part of Susie Fisher ECA Academy and now the Sheikh Family Religious School. Jonathan and Dana support Jewish education and Beth Torah and are proud and happy to continue the family legacy. Like previously indicated, Connie and Jerry kept alive the family connection with Jerry's 5 children and their families: Brett, Terry, Stern, Erin, David, Shelnut, Lauren, Richard, Vandergrift, Mara, Joel, Bloom, and Elena, Adam, Jacobs, and grandchildren Bradom, Valerie, Matthew, Krista, Nicholas, Morgan, Nathaniel, Aliyah, Nicole, Noah, Chloe, and Isla. For a total of 9 and 3 great-grandchildren born to Brandon and Valerie, Katrina, Evelyn, and Zandar. For many years, Connie and Jerry were hands-on involved and contributors to various charities and organizations, including diabetes, cancer, Alzheimer's, later on becoming seekers of spiritual knowledge, taking Kabbalah to further their Judaism understanding. Connie and Jerry turned their passion for traveling into spiritual journeys throughout the U.S. and abroad. For many years, they were co-producers of numerous community spiritual events. It was 62 years ago that Jerry Stern came to our community and began raising his family at Beth Torah. Connie continued this commitment, and now Jonathan and Dana are following the family tradition. As part of the 80th anniversary celebration, we recognize the Stern family and hope that the next generation will follow in the grandparent footsteps. Thank you, Stearns, for everything you did, you do, and you will do for Beth Torah. Thank you, Marshall Baltuk, for every week providing us the information so needed. No, we need to remember where we come from so we will know where we are going to. And we conclude services with Adon Olam Asher Malach בטרם כל יציר נברא לעת נשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובר והוא יהיה בתפארה אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא וינסה בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא והוא אחד ואין שני להמשיכו להגבירה בלי ראשית בלי תכלית ולא העוז והמשרה והוא אלי וחי גואלי בצור חבלי בצרה והוא ניסי ומנוסי מנת כוסי ביום אקרא אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לנסה בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא בידו הפקיד רוחי ואת אישן ועירה ואם רוחי גוויתי אדוני לי ולא יירא אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לנסה בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא יבוא שלום עלינו עוד יבוא שלום עלינו עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם עוד יבוא שלום עלינו עוד יבוא שלום עלינו עוד יבוא שלום עלינו ועל סלאם סלאם שלום סלאם
יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. צדק, צדק, תרדוף, justice and only justice. You will pursue the rest of your life. Shabbat shalom ומבורך. Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom, Shabbat, Shabbat shalom, Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom, Shabbat, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom. Shabbat, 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 Shabbat shalom. Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom. Shabbat, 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 Shabbat shalom. Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom, hey, Shabbat, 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 Shabbat בשנה, בשנה הבאה. עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה, בשנה הבאה. בשנה הבאה נשב על המרפסת ונספור ציפורים נודדות. ילדים בחופשה ישחקו